אנחנו פה בפירוץ. פרשת בלויסחו, וזה לניתנה תורה. כי אם לא איך לאמון. שיש לכם את זה. אז אמרנו קודם שהתכלס של התורה מצווה, של כל ביאת העולם, של יהודי בשבילי, רשת בשביל יסוע, נברא אילון, מה הקדוש ברוך הוא עצר את כל העולם, העולם זה לשון של נעלם. העבודה שלנו בלויס חסנאיוס, אדם מגלה את האור שיש בתוך כל דבר, לא לחיות את זה חיצונית, לחיות את זה פנימיס. וזה הסיבה שכלל ישראל, משה רבייני היה פונם בפונם דיבר השם, משה רבייני יכול בי סינמון, כל הדס שמשה רבייני הדס הקדישה, היה בשביל מטרה אחת להכניס את הדס, את הקשר בוירה. אמרנו שגם זה הסיבה שאוכלו מון. בכל דבר שאדם אוכל, יש בדרך חלק החומי ויש חלק הרוחני. הוא קורא לזה הפירוץ, קורא לזה חומי הטולדס קורא לזה חומי וצירה. אז כל פעם שאדם מחשב אפילו כוון הפשיטו, ויותר שהוא אוכל בשביל עבודת השם, עוד יותר שהוא חושב שהחיוס נפשם בהם תסעתו. כל שנכנס יותר, זה יותר מתחבר. המלך, משה רבייני היה להם כוח להביא להם כזה דעס שיכלו לאכול מון, שזה היה כולו רוכניס לצרף של האויסיס, שכל אחד יכל לטעום בהמון כל מה שהוא רצה. זה לנית נטוי כאם מורך להמון. מי שמסוגל לחיות המון, מי שמסוגל להיות ולא להיות, זאת אומרת, להיות בעולם ולא להיות בעולם, זאתו אפשר לתת את ה... אותו אפשר לתת את התורה. אז מי זה? הכלל ישראל, שם אורך להמון, שהיא החייס לבד, שם האויסיס, ואז כל אחד יכל לצרף. מה שאין כאן בחיל הגשמי, זה שתי דברים. חיל הגשמי זה רק מה שאתה אוכל, זה אתה מגיש, אבל עוד יותר, הסכנה שזה יגשם אותך, זה עוד יותר סכנה. לראות שזה דור דיו, דור שקיבלו את התורה, דיו זה דס, אז הקדוש ברוך הוא נתן להם את הכוח הזה להמון דרך משה רבייני. אמרנו בבוקר מי שהיה, שנעשה ונשמע, זה גם אותו כתוב, נעשה ונשמע, כל דבר עשו, לא, אבל לא עשו את זה בשביל לשטח, לא עשו את זה נעשה ונשמע. נשמע זה להגיע עד לשורש של כל דבר, שזה בחינה של קיסר, זה הסיבה שכולם זכו לכתר. מה זה כתר? כתר זה בעצם הלוי נוידה. זה שאנחנו מגיעים לעבודת השם ללוי נוידה, זה נקרא שהגענו לכתר, לשורש של כל דבר. משה רבייני יכלה למשוך את כולם לקיסר, ומאלה הוא נתן לכל אחד שתי כתרים, נעשה ונשמע. מתי שעשו את הנעשה, החידוש היה שאדם עד שהוא רואה את הנשמע, יכול הנשמה שלו יצאת. הוא צריך סבלנות, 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 בשביל להגיע לנשמע. ופה, כלל איסור, המלך מיד מגיע לנשמע. מגיל לראות זה, לוסן שמלך השוס משתמשן. מה פשוט מלך השוס משתמשן? אתה צריך לעמוד ולעבוד קשה, עד שבסוף, הוא שמע, אולי נשימה אחת יהיה לך מכל, מכל הדבר. אז במילא, כשאדם אוכל דבר גשמי, אז הוא צריך להתיישב ולחשוב. בדיוק פגשתי בה, גם אצל העולם הגוי קוראים זה מיינדפולנס. מיינדפולנס זה נקרא, מתי שאתה עוסק באוכל, שתהיה פנוי, אפילו לקרוא עיתונים הם לא נושאים, אפילו לדבר בטלפון, אתה נמצא באוכל, תמצא באוכל, אבל הם מתקשרים בתוך הטעם של האוכל, בתוך הגשמק של האוכל.
אנחנו יודעים שבאוכל יש עוד יותר, אבל שוב יש את התנאי הזה. איך אומרים, אדם צריך לשבת עם ספר, מי שאוכל בלי ספר, בלי תויר, זה כאילו איך זיו חמייסם, לא מקווה זיו חמייסם, איזה מין השון זה. שוב, אם זה קשור לאבון שלום, ואת מדבקים בשם לקחם חיים, זה נקרא חיים, ואם אתה אוכל משהו ואתה לא קשור לאבון שלום, זה מייסם. אז מה יש לך יותר מהתויר שאנחנו כל הזמן, זה מה שמקשה אותך לבויר כאילו. אז מה ילד קראו, רק צריכים לזהר חומץ כמובן, או למכור את זה בחומץ, או לשמוע, לא לשים את זה ליד החומץ. בכל זה עניין לאכול בשעה עשרה אוכל, שאדם אכל ולא מהתויר שחולה, זה כאילו אוכל מזיף חמייסים. כמו שהיא, זה שינער גן מפריד אלוף. יש דברים שמפרידים את הליפה של אוי למכור זה. אחד מזה, זה האוכל. נרגן זה גם נקרא אחד שיש לו תלונות. עכשיו שדיברנו, רבו שמע שהמלכה של הקדוש ברוך היא זה בפה. זאת אומרת, ברגע שיש לך תלונות, אתה לקחת את המלכה של הקדוש ברוך היא וניתקת את זה ממנו. זאת אומרת, הנרגן, אחד שחי כל הזמן עם תלונות, גם מפת עליפה שלו. כמו שאיזה לאכול לב של בהיינו, יש דברים שכתוב בשכנוע, אז הוא אומר, לא לאכול אותם, כי שם הגשמיס הוא כל כך גדול, חייס הנפנש, הבאם הסליר בו, אז לא רק זה, זה לא תוכל לעלות את זה, רק החייס של בהיינו, למשוך אותך כלפי מטה, תשכוח תוירה, ואת כל דברים שזה שיקחה, כל דברים איזה, בגלל שזה בעצם מאוד גשמי, והשיקחה בא ממקום גשמי, זיכרון בא ממקום רוחני, תשתו יותר זוכר, רק הכוח של בן שם שיכול לתת זוכר. אדם מתחיל לשכוח, דברי הפיוט בפרשס. זוכר, זוכר שהוא סוף אמור, כן? אפשר לצוות אותו ולזכור, וכתו אומר, תחייר בכזה דבר, שאני אסי שכוח. אתה יודע איזה סכנה אמור לך, הקליפה עושה לך, אז הוא אומר, ככל שאתה חי את הסכנה שלך יותר, אז יותר תוכל לזכור, ככל שאתה חי את הסכנה שלך פחות, פחות תוכל לזכור, ככל שאדם חי את הסכנה שלו של הגשמיס, הוא מתרחק מהגשמיס, ומילא הזיכרון שלו הוא יותר חריד, ככל שאדם חי יותר מהגשמיס, בחומיס, אוטומט הזיכרון שלו ירדת. והנה, אנחנו בפירוס, פרשת ולויסקו, והנה יסבור שאוך לימון, הגיע עד כדי כך שפוסקה זיהן מוסר. הכלל יסו לקרו את זה, זה מילא לא קשור בכלל לתגשמי, מילא כל האוכל שלהם חי על אוכלי, מילא פוסקה זיהן מוסר ולא ינסבי, ולא ינקשי, לשום טבר, לשום מהר לגשמיס, הכל הם הגיעו לבלתי, לשם לבדרים. אבל מה היה הבעיה? כלל יסו יהודים שקיבלו את זה עד מעבור יסע לסיים נעבור עם יצחק ביאנקב, בעצם מחזיר אותם בחזרה לשורש, להיא בטוב ביאנקב נעבור בישראל, השם לקרוא בימי. למה זה יאנקב? הנקודה של יאנקב אף פעם לא מתחבא, אבל אסף זה, מי זה אסף זה? לא עם בני ישראל, האם הוא נכון שהם נהיים יהודים ונזדח חי בכי לסמון, אבל לא יכלו לעקור מהשורש את הטבע הזה לבשר. היום אני אומר שכל מפעל מכניס, מכניס לליף, אנחנו נלך, מפמיר לו, תרס לנו, אז פעם אנחנו גם צריכים לליף. כל מפעל היום מכניס כל הידע שלו בקרונצ'י, שזה יהיה סמן, קנחנו. ולא רק באוכל, אפילו העריזה שיחזיק את זה ביד, שזה כבר יתחיל לגרד לך באף, באוזניים ובמום. זאת אומרת, ברגע שאדם חי גשמי, ככל שאתה מגרה לו יותר את הגוף, אז יותר לא יכול לטפק לגשת לשם. זה מה כתוב בגלל זה, אדם שסימה אף פעם לא נהיה סביר, כי העיקר הספייה ברגע שאתה חי את החומי זה מה שאתה רואה את זה. אם אתה חי רוחני, פפוך, אתה לא רואה שם שום דבר, אז אוי חוקים, אז בורך במאיו.
אז המילא, מי איסור שאוכל סמון, פוסקס ימוסון, ולא ינסווין. הם לא נכנסו לתעבור, לא נקשו לשום תעבור, והר וגשמיס. הכל היה אצלהם, בלתי רע שהם לבד. אבל הסבתא שלו יבנה איסור היינו. נכון שתקרבו ליהדות, תקרבו להיות יהודים. אגם שנזדחי גם בחיל סמון, שלא ינסווין, שלנו ו... אף פי כן, סבי תאבו, מה זה סבי תאבו? הם לא הסכימו ללכת לגמרי בלי שום תאבה, בלי שום קרונצ'יק, כמו זה. לקחת בשר מאתמול, זה לא רוצים, זה צריכים שיהיה טרי היום, צריכים. נעשים לחד האוכל, נוגעים בלחם, זה לא זה, זה בקצות של אסבורת, שם מרגישים הכי, הכי את ה... אם זה טעי או לא, וילנישט, אבל טעי אומר כל דבר, הוא מכניס את כל הכוח שלו לתוך הגשמי של הדבר. למה זה קרה? כי לא הם מבני ישראל הימו, כי הם לא מבני ישראל, אז הוא אומר אלה, אי אפשר הם ליאויס כל חייסה מלדעס. אין כזה מציאות שהם יהיו כולם כמו בני ישראל, הם הענופים ממול של הבני, ומילא הם יכולים להיות, לחיות דעס, ושבי אני מכניס אותם, ושאדם יש לו כאב, והוא נכנס לעבודה, נכנס לפלד, והוא בעצמו מרגיש שהלחץ שלו יורד, העומס שלו יורד, הכל יורד לו. למה? מה זה יורד? כמו שאמרנו, זה כל הכעס זה רק בא מהתנגדות של הגוף. ברגע שאדם נכנס לעצמו, להתחבר לעצמו, אנחנו מחברים עכשיו צנתוק לך, ומחר הוא שמע מה זה להתחבר לעצמך, אז הוא אמר לחיות עם האמת. שאלו אותו, מה זה אמת? מה האמת זה שטייבס, אני משקר תמיד. זאת אומרת, אדם, כל שלך, שאני משקר תמיד, אז אם הוא לא משקר, זה קשור לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, ככל שאני חי את האמת יותר, אז אני חי את האמת יותר. כל שראה את האמת שלי, שאני משקר תמיד, אז אני חי את האמת של הקדוש ברוך הוא, השם מלכך הממס. זה אומר שאדם שחי בעולם הזה, הוא חושב שהוא אמת, זה השקר הכי גדול. אדם שחי בעולם הזה, ויודע שהוא נמצא בשקר, זה האמת הכי גדול. אז מי זה כן אמת? אז הוא מגלה שהשם מלכך הממס. כל אופן, אלו הערב, הם לא מסוגלים להגיע לשם. לכן ביקשי, בגלל זה הם ביקשו אורכל לומר, אנחנו צריכים אורכל לומר בריסון, שאין כיהודי יכול להיכנס לתוך הפל, יכול להיכנס לתוך הלימוד, לתוך התפילה, ואז לא רואה שום דבר, זה נקרא פוסקס ימוסין, ספשטוס, אגשמוס, שאדם צריך להגיד על התפילה, כמובן, מה הוא מחפש בתפילה? הוא מחפש בתפילת ארוחת בוקר שלו, הוא נשאר בזה תקוע. אני יכול להוציא מערכת בוקר הרבה יותר מה שהוציא למייסה. אז גם בזה ניח, סליחה, וזה חינם בלוי מצווה. מה פרוש חינם? ממתי המצרים מחלקים חינם? זה חינם לסדור, יש לנו חינם חינם. זה בא עם המחיים, הוא אומר שקדוש ברוך עשה שכל הדגים במצרים יסריחו. המצרים לא יוכלו, לא רוצו לאכול את זה, אז החליטו, יש לנו פה עבדים, נביא להם את הדגים האלה. רק לשבור חסנה, שהדגים חזרו בחזרה להיות טעימים. הם אכלו דגים, חשבו שהמצרים נותנים להם בחינם, והי בשקולתיים עשה נס. כל איך מזה הם חשבו שלא צריכים שום עבודה שם. פה פתאום צריכים עבודה, צריכים לחיות בלי הגשמיס. אז ממילא זה נקרא בחינם בלי מצווה. פה כל דבר, אם אין שם מצווה, זה חינם. כל דבר שזה אתה לא מכניס שם את העבודה, הסתרח הזה נקרא... חינם, כל דבר שבקליפה נקרא חינם, מעזור יחד בשביל. גם בזה אני אחד המשפחו ישראל, איסקה, אורייס, אותו דבר, להיות פרישים, גם זה. לכן, הילה למוישה מוריד. עכשיו חוזרים בחזרה איפה שהתחלנו. מוישה רבייני אמר, על הרגני נהורג, על אלה ברוסי. מה קרה פה שמוישה רבייני היה לו כל כך קשה? ביות שמוישה רבייני הוא הדס. מה זה הדס? כל דבר לחיות עם הבורא עולם. בכל ששמרי בנשמיס ישראל,
זה דור דיו, כמו שאמרנו. מה זה דור דיו? שגם הם יכולים לחיות את הדעה שהם הנופו של מויש רבייני. זה מילא כאב לו שלא יזכה שכולם בגשמיז. איך יכול להיות כזה דבר שהם לא יכולים להיכנס לתוך גשמיז ויכניס הדעה שהם אויסיס וחייס ברח הזה של המויבא? ברגע שהם יחפשו יותר את הגשמי, לא רק שלא יעלו את הרוחמיס שבגשמיס, רק יקחו את הרוחמיס של הדעה שלהם וימשכו את זה למטה בתוך הגשמיס. זה משמל אל ברעוסי. מה זה ברעוסי? ברעוסי זה נקרא ברגע שאתם מכניסים את הדעה לגשמיס, אז בעצם ואתם הנופים שלי, אז במילא זה גם פוגע בי. הקוזן צמגד אומר עוד יותר שאדם נכנס, כל כלל יצור זה גוף אחד. אדם נמצא למעלה, אז הראש נמצא עוד יותר למעלה. אדם נכנס לתוך בור, אז גם הראש למטה. זה נקרא לך רייד, כשיחס עמכו. ובוש היה אומר, מה זה לך רייד? כל מה שניתן לך את הדס, כשאתה תיתן דס לכלל יצור. ברגע שהם נפלו בחטא העגלו, אז הפסדנו את המטרה שנתת לך את הדס. רק הפסדנו את המטרה שנתת לך הדס, אתה לא תתקרב אליהם. מילא כשבוך אמר לך לך רייד, מילא היה לך רייד, אז הוא אמר, גם החיינו מסיפך, שכסופת, מי השכרות לפניך, ואין אתה מסיפך. זאת אומרת, ברגע שהוא יוכל להבין שהוא לא יתם מהם, ברגע שהוא נוצר שם למעלה, לא מושך אותם ולא יכול להבין אותם. שמענו אשר הדור שנוסי יחתו. שואל הבעל שם טוב, מה זה אשר הדור שנוסי יחתו? אוי ואבוי, הפוך, הלוואי שיש לנו איזה אחד, זה לא כמוני כזה, שזה. רק אומר, כדי שלהבין את אלו שנופלים, זה הדור שנמוך, ויש להם שנוסי שגם יחתו, אז הוא יוכל להבין אותם. נכון שמצד אחד יש לו נוסי שלא יחתו, והוא יכול להתגאות איתו, שאת הרבה שלי ככה, והשני לא יכול להתגאות, אבל מצד שני, התועלת של עצמו, אנחנו רואים ביידיש, זאת אומרת, התואר די קשה בברוך יש לו, בהפרעי לכלאים, יכול להיות כלפי חוץ, לא רואים את הדילה, אבל כלפי פנים, אפשר להיות מחוברים כל הזמן, ועל ערב ברוסי, ומאלה זה ראה לו בכוח, הוא נכנס להם, שהוא לא הולך לוותר עליהם. מאלה זה מה שהתחיל בהתחלה. משאי שמייס אלף רגלי הורום, ראתו ומרתו בוסה אתו להם. מה הוא רוצה שם? שמייס אלף, הוא חייל השם תקצו, איזה מילים זה, מה לבלבון שם יש בעיה? אבל פשעתי, שיש מייס אלף, זה נקרא שכל אחד הוא שישים ריבר שור שישו. כל יהודי יש את הכוח בו בשביל להגיע לאף שוטר, לאן, לתוירה שידע. אז עכשיו זה עבוד שלכם, שתנו לכם את התוירה, לא נתנו לכם עוד משהו שם. הפרפוך, לקחו לכם את הכל, אתם תהיו בתוך העולם ולא בתוך העולם. אומרים שאדם שחי עולם הבא, פה יש לו עולם הבא שם. אדם שלא חי עולם הבא פה, אז גם שם אין לו עולם הבא. זאת אומרת, אדם צריך להיות בעולם ולא להיות בעולם. אז יש לו גם עולם הבא וגם עולם הזה. עכשיו שומעים מהביס קרוב, שומע שנותן למישהו חצי עולם הבא שלו, מי שיחזיק את הישיבה. מי ששאל, אז אם ככה, מה ההבדל ביני לבינך? אתה לומד ואני לא לומד, בסוף נתחלק עם עולם הבא, אני ואתה, מה כן? אני באמת אקבל רק חצי עולם הזה, אבל לי יש גם עולם הזה. אחר שאתה מסתובב ככה, אין לך עולם הזה בכלל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנמצא את עולם הזה בתוך עולם הזה. זה נקרא פרוזדור, שלמדנו בבוקר לחיות באטרקטים, את המצווה, לחיות את האור תוירה, שיש מהמעשה, לחיות עם השבס, הגוף, לחיות עם הנשומה. כל הדברים האלו, לחבר בתפילה, להגיע לשמנסה, וזה מה שמה הוגני נורוי, מה פה הוגני נורוי? כי הוא מויש רבייני, והן בני ישראל, הכל אחד, הם כולם ענפים. אומר, כשהם יורדים, כולם יורדים איתו ביחד, כמו אמרו למקור של צמאגי, נכיס דרגה, מה שבייני כביוך גם יורד, וזה נקרא הריגה, זה נקרא מיסה,
וכונני דיו בינו והסקל אומן כן ירוצה. ברוך השם שגמרנו את הפרשה, מקווים ששבוע הבא ומחר הולך ליום חמישי קצת עמוס, באמת שמוצא שבס נמשיך את פרשה, זה איזה פרשה לא רבה, לא בזכות, לא ישלח, בעצם שם כל טיפ, סירס טליץ.